אילנות כל כך בדים, כופף הפרי את הבדים, זו השעה המגיעה, בנרדמים הילדים, אל הבקעה מן הגלעה. בצילו של עוד יום לחימה אמיץ, עצוב, קשוח. אנחנו כאן עם מנת האסקפיזם היומית ועם המשכו של מרתון השלמת פערי המלחמה של ליגת הכדורגל שלנו, ליגת 1-0, והערב אנחנו כאן בנתניה לקראת המפגש בין מכבי נתניה לאשדוד. 5 שחקני נתניה בתוך הרחבה של אריאל הרוש, כל אשדוד מתגוננת, נגיחה אחת שהולכת הצידה, זהו זלטנוביץ'. שם כמה משחקים, ובואו נראה אבל עכשיו את חמודי קנן עם הפנים אל השער, קנן כל הדרך, קנן! איזו הצלה של תומר צרפתי. ראינו כאן פלשבק לחמודי קנן שלפני הפציעה, אז הוא היה מסיים את זה ברשת. היום תומר צרפתי, כן, היום תומר צרפתי מציל את נתניה. עדיין מזרחי נותן את זה טוב לזלטנוביץ', בר כהן שם, גם שבירו שמכניס את הראש ונבלם, זה יורד לרוטמן, כמה שזה היה קרוב. גם נתניה מגיעה אל המצב המצוין שלה, רוטמן לא מוצא את המסגרת. תנסה לצאת להתקפה מסודרת שלה, זסנו פותח, מבהירים שם על הקו, תראו מה עושה זסנו, מעביר את המסירה, איכשהו זה מגיע לשחף, זה המצב של אשדוד, ושחף עם בעיטה חלשה. הוואני וממטה 6 מטר מהשער, מחכים, והנה הנגיחה של הוואני לעמוד והחוצה. עכשיו זלטנוביץ', שבירו במרכז, וכדור מצוין של זלטנוביץ', האם לא היה שם נבדל, בינתיים הדגל למטה, שבירו מוציא את הרוחב, וזה 1-0 נתניה, הדגל נשאר למטה, ואיתן אזולאי אומר תודה גדולה לשבירו. דקה קריטית להבקיע, רגע לפני ההפסקה, נתניה משחררת הרבה מאוד לחץ. תשמע, אשדוד הרוויחה כמה פעמים מזה שאי אפשר היה למתוח, אופה, לא, יש נבדל, אין שער. ארג'יל הצעיר, 3 שערים העונה עבור אשדוד. יופי. נותן כדור מעולה לזסנו בצד השני. ממטה במרכז, הנה הרוחב, הנה ההזדמנות. כדור נבלם אצל ממטה. אילי תמם הגיע להזדמנות, וממטה בגופו מונע מאשדוד אולי את היתרון. נתניה לכל המחצית השנייה לא הגיע למצב כזה כמו שאשדוד הגיע עכשיו. נכון. מצד לצד, מי תצליח לדייק? הנה בילו מולו ביידה חטב, נותן לעצמו מקדמה בילו, איך שהוא שומר על הכדור, עדיין בילו מוציא את הרוחב ופלקושנקו! מקסים פלקושנקו! דקה 84! איזה בישול של בילו, איזו סיומת. 1-0 נתניה, וצריך לראות גם פה אם לא היה אופסייד. צריך לראות גם פה. לא עמד במבחן, אבל ניהל את זה כמו שצריך. בינתיים כדור עולה לרחבה, איזה פספוס! איזה מזל. ותומר צרפתי צריך לבוא עכשיו לגיא מזרחי, לנשק אותו בפה ולהגיד לו, גיא, אני מודה לך כי הצלת אותי מפדיחת ענק. נתניה שכל שחקני המרוכזים בתוך תיבת החמש, הנה הכדור עולה, מטייל, ארושה מנסה לייצר מצב בעיטה ונבלם, מוצ'ה מחזיר את הכדור לרחבה, ואיזה פספוס של אברג'יל שלא היה בנבדל. איך הוא בעד כזה כדור אברג'יל? והנה השריקה, מכבי נתניה אחרי חילופי המאמנים עם גיא צרפתי חוזרת לנצח אחרי 3 הפסדים ברציפות. מקסים פלקושנקו הוא האיש שעושה את ההבדל ושולח את אשדוד הביתה אחרי 3 הפסדים ברציפות מצידה.